אז למי שלא מכיר, זאב ארליך זה השם המלא, זאב חנוך אם אתם רוצים. הכינוי הוא ז'אבו, בלי קונוטציות פוליטיות. אני גר באופרה, ברוך השם, למעלה מ-40 שנה, כל הקונוטציות הפוליטיות. בגדול, התוכנית שלנו היום זה לא להתעסק בפוליטיקה, אלא אם כן זה פוליטיקה של פעם, אז זה לא פוליטיקה, זה היסטוריה. וברוכים הבאים לטיול של עמיתים לטיולים, אמצע הלילה, הכפר הערבי כיפל חרס, לך תדע על מה הוא יושב, מסורת של 1,000 שנה שמדברת על קבר יהושע בן נון, וגם קברי נון אביב וכלב בן יפונה, ותודה לצה"ל, שאלמלא הוא, וככה, אלה שעוסקים במלאכה, זה היה לנו קצת קשה. דרך אגב, להיכנס, כל אחד יכול להיכנס מתי שבא לו. אבל אחרי, זאת אומרת, אנחנו נכנסנו ל-7:20 במנחם אב, לפי המסורת, יום פטירתו של יהושע בן נון הוא ב-6:20. והוא אומר אתמול, אבל זה בסדר. אחד, שניים, אנחנו גם איפה שנתפלל, לא נתפלל אל יהושע בן נון, אלא נתפלל ישירות לבורא העולם, בזכות וכולי. אבל היום יום ההילולה זה בניסן, לא? כן, בניסן, בכ"ו ניסן. בסדר, נתגבר על זה. גם בכ"ו ניסן יש כניסה. אני קורא כמה פסוקים בסוף ספר יהושע ובפרק ב' בספר שופטים. ויהי אחרי הדברים האלה, וימות יהושע בן נון עבד אדוני בן 110 שנים, ויקברו אותו בגבול נחלתו בתמנת סרח אשר בהר אפרים מצפון להר געש. ויעבוד ישראל את אדוני כל ימי יהושע וכל ימי הזקנים אשר האריכו ימים אחרי יהושע, ואשר ידעו את כל מעשי אדוני אשר עשה לישראל. עכשיו יש כאן עוד שני פסוקים נוספים, ואת עצמות יוסף אשר העלו בני ישראל ממצרים קברו בשכם בחלקת השדה אשר קנה יעקב מאת בני חמור אבי שכם בימי הקציתה, ויהיו לבני יוסף לנחלה. ואלעזר בן אהרון מת, ויקברו אותו בגבעת פנחס בנו אשר ניתן לו בהר אפרים. אבל שלושת הפסוקים הראשונים שקראנו קודם מדברים על קבורתו של יהושע בן נון. קבורתו של יהושע בן נון במקום שמוגדר כך: בגבול נחלתו, בתמנת סרח אשר בהר אפרים מצפון להר געש. פסוק נוסף, או שלושה פסוקים נוספים, יהושע בשופטים, סליחה, פרק ב': וישלח יהושע את העם, וילכו בני ישראל איש לנחלתו לרשת את הארץ. ויעבדו העם את אדוני כל ימי יהושע, וכל ימי הזקנים אשר האריכו ימים אחרי יהושע, אשר ראו את כל מעשי אדוני הגדול אשר עשה לישראל. וימות יהושע בן נון עבד אדוני בן 110 שנים, ויקברו אותו בגבול נחלתו, בתמנת חרס, בהר אפרים, מצפון להר געש. וגם כל הדור ההוא נאספו אל אבותיו, ויקום דור אחר אחריהם, אשר לא ידעו את אדוני, וגם את המעשה אשר עשה לישראל. תודה לך. זוכרים שיצאנו ממצרים? יצאנו ממצרים, התוכנית המקורית הייתה שחוצים את ים סוף, מגיעים להר סיני, מקבלים תורה, נמצאים שם כמה שנמצאים, ועד 11 יום מחורב דרך הצעיר עד קדש ברנע ונכנסים לארץ. אבל אנחנו ואבותינו חטאנו, וכל הסיפור הזה לקח 40 שנה. ובסופו של דבר משה רבנו מת במדבר, מת בהר נבו, נקבר בהר נבו ולא ידע של קבורתו, וכל זה אחרי שהוא מעביר את ההנהגה ליהושע. יהושע מכניס את העם לארץ,
עומד בראש העם כשכובשים את הארץ, עומד בראש העם כשמביאים את המשכן בשלב הראשון לגלגל ואחרי זה לשילו, ועומד בראש הארץ כשמחלקים, בראש העם כשמחלקים את הארץ לנחלות, וכל אחד מקבל נחלה. אני לא אומר שכל אחד מקבל את הנחלה היהודה לא מראש, אבל כל אחד מקבל נחלה, זה נושא לדיון בפני עצמו. בשלב הראשון, למרות אי רצונו הבולט של משה לתת לראובן וגד נחלה בעבר הירדן המזרחי, אז בערבות מואב הוא נותן להם נחלה שם, לראובן, לגד וגם לחצי שבט מנשה. חלוקה נוספת לנחלות היא כבר חלוקה של יהושע בגלגל, וזה לשניים וחצי שבטים, אבל שניים וחצי שבטים אחרים. זה יהודה שמקבל את נחלתו, אפרים שמקבל את נחלתו, והחצי הנותר משבט מנשה שמקבל את נחלתו. לאחר מכן, ויבואו כל הדת בני ישראל שילו, ואז שם חלוקת הארץ לשבטים שנשארו, והרשימה מופיעה בספר יהושע. אחרי זה מופיעים הפסוקים, אחרי זה מופיעים עוד כל מיני דברים, רשימה של נחלות, רשימה של גבולות, ושבט לוי, ומעמד גדול של פרידה, נקרא לזה כך, בספר יהושע, ולפני זה יש עוד מעמד אחד, שאני בטוח שהכוונה היא לשני מעמדות שונים, אחד זה המזבח בהר עיבל, ואחד זה הברכה והכללה. ובסופו של דבר אנחנו מגיעים לפרק כ"ד בספר יהושע, שהוא הפרק האחרון, ומתוכו קראנו את הפסוקים האלה. מילה אחת עוד אחורה, מה אנחנו מכירים על יהושע בן נון מהתורה? אנחנו מכירים את יהושע שקודם כל הוא היה הרמטכ"ל הראשון. בחר לנו אנשים ויצא להילחם בעמלק, זה בהתחלה של ההתחלה. ואני תמיד שואל, מה היה ביהושע עוד קודם שהוא זכה לקבל את המינוי הזה? למה לא נחשון בן עמינדב? למה לא אלעזר בן אהרון הכהן? למה לא כל אחד אחר? למה דווקא יהושע? הייתי שואל את השאלה הזאת על כל אחד אחר, אבל פה יהושע, אז אני שואל את זה על יהושע. יש לי כמה תשובות בעניין, זה העסק עוד לא מגובש לגמרי. שורה תחתונה, יהושע נלחם בעמלק, יהושע אחרי זה נמנע על 12 המרגלים, וכאן ישנה נקודה מעניינת שאני רוצה לדבר עליה כשנעמוד שם ליד הציון. מה מעמדו, איך יהושע מבין את כל הסיפור של המרגלים. וכמובן יהושע עבד השם ויהושע משרת משה, בתורה הוא לא נקרא עבד השם, הוא נקרא עבד השם רק ספר יהושע. הוא משרת משה, ואם נלך לפי חז"ל, אז הוא מסדר את הספסלים בבית המדרש של משה רבנו. דרך אגב, הוא מסדר את הספסלים בבית המדרש של משה רבנו אחרי שהוא נלחם בעמלק. זאת אומרת, רב אלוף במילואים יהושע בן נון, התפקיד הבא שלו, התפקיד האזרחי שלו, אחרי שהוא פושט את המדים, עומד על קצה הלשון להגיד, הוא לא הולך לפוליטיקה, אבל אני לא אגיד את זה. אבל הוא הולך לבית המדרש, והוא מסדר את הספסלים, והוא זה. ובמלחמות אחר כך הוא המנהיג של העם. מי שמוביל את המלחמות בצורה כזאת, צורה אחרת, זו שאלה מעניינת. הבעיה הגדולה עם הגבעונים היא בעיה גדולה מאוד. ויהושע מגיע בסופו של דבר הנה, והוא בן שבט אפרים. והוא מקבל את נחלתו, כמו שהכתוב אומר, בגבול נחלתו. גבול, דרך אגב, יכול להיות על הגבול שמסביב, גבול יכול להיות בתוך השטח, אבל כבר המדרש, נדמה לי בקהלת רבה, בא ואומר, חזרנו על כל המקרא ולא מצאנו מקום שנקרא תמנת סרח או תמנת חרס,
אז המדרש, או חז"ל כדרכם, באים ועונים תשובה שהיא לא בפשט. פתח סוגריים חברים, אני חושב שהדרשות של חז"ל, כשמם כן הם, הם דרש, הם מדרש, הם לא הפשט. כשהדרשן הגיע לבית המדרש ונעשה את הדרשה, היה ברור לו וברור לציבור שאת הפשט כולנו מכירים. ובאנו לשמוע עכשיו דברים שהם לא פשט, ואולי אפילו דברים שסותרים את הפשט, ולכן יש את המדרש שמוסיף כל מיני דברים. למשל, חזרנו על כל המקרא ולא מצאנו מקום שנקרא כך וכך, אז לך תחפש את יהושע בן נון קבור. התשובה היא מצפון להר געש, שגעשה עליהם הארץ וכו' וכו', מפני שלא נהגו כבוד ביהושע וכו'. זה לא תשובה של פשט, לפי זה אני לא יכול לפתוח מפה ולראות איפה יהושע בן נון קבור. המסורת, לפחות העממית, באלף השנים האחרונות, מראה את קברו של יהושע בן נון כאן, בכפר הזה שנקרא כפל חרס, תכף אנחנו ניכנס אליו, והיא מראה בכפר הזה עוד שני קברים. קבר אחד של נון, אבי יהושע, שרשמית אין כניסה אליו עכשיו בכניסה הזאת, פותחים את הכניסה, את האפשרות להגיע לקבר רק בהזדמנויות מיוחדות. אנחנו ננסה עוד להגיע לשם. מה זה? עוד חצי שעה פה. אז באמת נעבור לשירה בציבור. כן, עוד תפילת ערבית. קבר אחד זה קבר נון אבי יהושע, וקבר שני הוא קבר כלב בן יפונה. כלב בן יפונה נזכר לאורך הכתובים צמוד ליהושע, גם במרגלים, גם עמוק בסיפור המרגלים, וגם בקבלת הנחלות, בחלוקת הנחלות בשילה, כלב בן יפונה בא ליהושע ואומר, אתה זוכר לפני 40 שנה היינו שנינו וכולי, והקדוש ברוך הוא הבטיח לנו שאנחנו מקבלים, הוא הבטיח לי, כלב, שאני מקבל את הארץ אשר דרך בה. אז יהושע נותן לכלב את חברון, ובעקבות זה לכל שבט יהושע, כל שבט יהודה את הנחלה שלו, ובעקבות זה לכל שבט אפרים את הנחלה שלו, ובעקבות זה לחצי הנותר של שבט מנשה את הנחלה שלו. הסיפור מתחיל אצל כלב. אז כאן בכפר מראים גם את הקבר של כלב בן יפונה. השעה עכשיו היא לא, ואנחנו נכנסים רק בשעה 5:50. ברוכים הבאים, איזה כיף, ברוכים הבאים. מוזמנים לכתוב לרבי מלובביץ' באמצעות אגרות קודש. פה יש שער צהוב, השער הזה סגור, ובגלל שהוא סגור אנחנו לא יכולים להיכנס פנימה, אז אנחנו נחכה עד שיפתחו אותו. כך יהיה לי קל יותר. איפה עידו? לא, יהיה לי קל לדבר יותר עם ה... טוב, אז מי שרוצה שיתקרב. נקודה שקשורה ליהושע איש, אבל לא בהכרח קשורה הנה, אבל אפשר לקשור אותה בצורה כזאת או אחרת. אנחנו מכירים את הסיפור של המשכן, שהוא הולך עם ישראל במדבר 40 שנה, שנה פחות. והמשכן הוא משכן פריק, זאת אומרת, מפרקים אותו, מרכיבים אותו, מפרקים אותו, מרכיבים אותו, יש סדר מסוים,
אבל בעיקרון הוא בנוי בצורה כזאת שיהיה אפשר לפרק אותו ולהרכיב אותו. את המשכן הזה בעיקרון מי שמקים זה משה רבנו, כל יום הוא מפרק ומקים, מפרק ומקים, ולאחר מכן כשהולכים את כל המסעות במדבר, אז הכהנים מוציאים את כלי הקודש מבפנים, ואחרי זה באים מלביעים, מפרקים את המשכן. מגיעים לארץ, המשכן מוקם בשלב הראשון בגלגל. איפה בגלגל זה שאלה מעניינת, איפה זה הגלגל? הכתוב אומר בקצה מזרח יריחו, אבל איפה זה בדיוק? צריך ככה לנסות לראות, יש כמה הצעות בעניין. בכל מקרה, מי שמקים שם את המשכן זה עם ישראל, תחת הנהגתו של יהושע. אין לנו פירוט מדויק, אבל מי שמנהיג את העם אז זה יהושע. הכהן הגדול אז הוא אלעזר בן אהרון הכהן, ובעיקרון עם ישראל מקים שם, את המשכן. תודה לך. עוברות איקס שנים לפי חז"ל, 14 שנים, 7 שכיבשו ו7 שחילקו לנחלות. המשכן עדיין נמצא בגלגל. ואחרי 14 שנה, יהושע פרק י"ח. עם ישראל מגיע לשילה ומשכין את המשכן בשילה. זאת אומרת, הפסוק אומר, ויקהלו כל הדת בני ישראל בשילה וישכינו שם את אוהל מועד. משכינים שם את אוהל מועד. אוהל מועד הוא המשכן. מי שרוצה להיכנס לעומק השאלה מה ההבדל בין אוהל מועד למשכן, יכול להיכנס. שיגיש ורק את העבודה אחר כך, הוא לא יקבל ציון. לכאורה שוב, מי שעומד בראש העם באותו שלב הוא יהושע בן נון. נקודה שרובנו בכלל לא שמים לב, שיהושע בן נון מקים את המשכן פעמיים בשתי נקודות שונות בארץ. נקודה אחת בגלגל, ממש כשנכנסים לארץ, נקודה שנייה בשילה, ולמעשה המשכן נמצא בשילה, לפי מה שאנחנו יודעים, עד מותו של יהושע. אז זה מה שאנחנו מכירים לגבי המשכן ולגבי יהושע האיש וכו'. הנקודה המעניינת היא שאם אנחנו נמצאים כאן עכשיו במלון אשל השומרון, בחלק הפנימי יותר שלו, הקימו דגם של המשכן. דגם שהוא פחות או יותר בגודל אחד לאחד. זאת אומרת, עקרונית שאתה נכנס פנימה, אתה הקטן בגובה של פחות משני מטר שלך, נכנס למבנה שהגובה שלו הוא 10 אמות, זאת אומרת 5 מטר בערך. זה שונה לחלוטין מבחינת ההרגשה ומבחינת כל הסיפור, שונה לחלוטין ממה שכולנו רגילים, להדגמים שעשינו אז בכיתה, לא יודע, ד', שאנחנו היינו גדולים והדגם הוא דגם קטן, או שאתה פותח ספר וזה. וכאן הדגם הוא אחד לאחד. היפה הוא שזה נמצא כאן, וזה מול המקום שמקובל שהוא קבר יהושע. נקודה אחת שחייבים להזכיר. בית הכנסת החדש, בית הכנסת המרכזי, בית הכנסת הגדול של היישוב שילה, נקרא זיכרון משכן שילה. הוא בנוי כבית כנסת עם כל הפונקציות של בית כנסת. הוא פונה לירושלים, הוא לא פונה מערבה, יש בו חדר לימוד, יש בו שירותים, יש בו עזרת נשים, אבל הוא מזכיר את המשכן. יש בו הרבה מאוד דברים שהם בית כנסת, שהם לא קשורים למשכן בכלל, אבל כל הצורה וכל האווירה והכל היא צורה של המשכן. אני חושב שעצם העובדה שהקימו את זה בשילה היא מאוד מאוד חזקה. שזה אומר שאתה קם ואתה הולך לבית כנסת, אתה כבר עמוק, אני מדבר בשילה, אתה כבר עמוק בתוך העניין, כי המבנה עצמו, האבנים, הקרות, מזכירות לך את המשכן כמו שהוא היה. בואו ניכנס. סליחה, אפשר לשאול? הייתי פה מספר פעמים, לא זוכרת בדיוק, אחרי...
אתה, אבל סולם. לא, זה מחסום של הצומח כזה. בעקבות הבגרות בלימודי ישראל גם עשיתי תואר בזה, תואר ראשון. והיה זה שכרי. כמה מילים על הכפר. הכפר עצמו נקרא כיפל חרץ. הכפר השכן, בערך 2-3 קילומטר מערבה, נקרא חרץ. חט רש סמך. אם תרצו, חט א' רש סמך, אבל בעיקרון זה הכפר השכן. הכפר הזה נקרא כיפל חרץ. הקבר הראשון שאנחנו מגיעים אליו נקרא בפי ערבים נבי כיפל. וזה הכינוי לכלב בן יפונה. עכשיו הסתבכנו עוד יותר. שאלו אותי כמה אנשים, איך כלב בן יפונה קבור פה? אני הוספתי על השאלה הזאת עוד כמה שאלות. עכשיו מסתבר שגם כשאתה הולך לערבים, הכפר עצמו נקרא בכלל בכינוי של כלב ולא קשור בכלל ליהושע. אז זה נקודה שאנחנו נדבר עליה כשנגיע למה שנקרא קבר כלב בן יפונה. אני אבל רוצה כאן מילה לגבי המבנה הפיזי של הכפר. תראו, כשהתכנסנו, אז מכל מיני סיבות, התכנסנו שם ביציאה מאריאל, ליד בית המלון, ומשם נכנסנו לכפר. זה נכון, אבל זה נכון בהגדרה של היום. אם אני הולך אחורה 40 שנה, כביש חוצה שומרון לא היה פה. יש בינינו אנשים שזוכרים את זה. אם אני הולך אחורה 70 שנה, 80 שנה, 100 שנה, היה פה כביש, שם כביש, אפילו לא כבישים, אלא שבילים, קצת יותר, קצת פחות, שחיברו בין הכפרים. וגם הערים של אז לא היו מי יודע מה, אלא היו קצת יותר גדולים מהכפרים. מי שרוצה לטעום, בעיקר הצעירים, טעם של פעם, כדאי שייכנס לאבו גוש ליד ירושלים וינסה לדמיין, זה קשה, ינסה לדמיין שהדרך הראשית מתל אביב או מגוש דן לעיר הבירה ירושלים לא הייתה כביש מספר אחד שאנחנו נוסעים בה היום, אלא הייתה איך שהייתה. בקטע של אבו גוש, הכביש הראשי היה בתוך אבו גוש, והרוחב של הכביש היה רוחב של שני נתיבונים צרים. ברור לי שאני מדבר ואני רואה את מה שאני זוכר מאז, החבר'ה הצעירים מדמיינים בכלל משהו אחר שדומה מאוד מאוד למה שהיום. עזבו את אבו גוש, בואו הנה. הכפר הזה, כיפל חרס, היה כפרון קטן, שעוד לא הגענו אליו. בואו נסתכל למינה ושמאלה, כל הבתים שאנחנו רואים כאן הם בתים חדשים, כולל הבית הזה שבנוי אבן. אני כבר לא מדבר על האבן הזאת שהיא ישרה יותר, ואני כבר לא מדבר על השפריץ שיש למעלה והבטון למטה. כל מה שאנחנו רואים כאן זה חדש לגמרי. הכפר עצמו נמצא עוד איזה 500-600 מטר צפונה, על גבעה. המרחק ממנו לכפרים השכנים, השאלה לאיזה כפר, כי יש לו כפרים שכנים מזרחה, מערבה וצפונה, הכפר הגדול המרכזי כאן באזור היה כפר סלפית, שנמצא מדרום לאריאל,
שהיה יחסית גדול, אבל גם הוא היה יחסית כפר קטן, ובשביל להגיע ממנו, מהכפר הזה לכפר ההוא, הלכו פחות או יותר באיזה שביל קטן כאן. עברו שנים, הבריטים, הטורקים לפני זה, אחרי זה הבריטים, יותר מאוחר הירדנים, ואז אנחנו. כשאנחנו מגיעים הנה, הכפר מתפתח בצורה גדולה ורצינית, אבל הוא מתפתח בצורה מאוד מאוד מעניינת. ומי שמסתובב בגליל ושם לב לדברים האלה, כי ברוב המקרים אנחנו לא שמים לב, רואה את הדברים בצורה מאוד מאוד ברורה, תופעה שנקראת הכפר הזוחל. זאת אומרת, הגרעין של הכפר, הכפר הקדום, מה שנקרא בערבית, אל-בלד אל-קדימה, או מה שאנחנו קוראים מכל מיני סיבות, הקסבה, הקסבה של הכפר נמצאת שם, מסביבה מתפתח הכפר, חלוקה של אדמות בצורה כזאת או אחרת, החלפות של אדמות, של 2-3 שורות בתים מסביב לגרעין של הכפר, ואז הכפר מתפתח לאורך הדרך שמחברת אותו לדרך הראשית, או לאורך הדרך שמחברת אותו לעיר הקרובה. ולכן מי שמסתכל היום על הכפר הזה, מקבל את התמונה שאנחנו נמצאים עכשיו בתוכה. זאת אומרת, רחוב שנכנס מהכביש הראשי אל תוך הכפר, משני הצדדים שלו, בתים, שביניהם יש רווחים גדולים, כי לא כל השטח נבנה בבתים, ואז אנחנו מגיעים פחות או יותר לנקודה הזאת. פה אנחנו כבר נכנסים לאזור של הבתים החדשים, שמקיפים את הגרעין של הכפר. מכל מיני סיבות אנחנו לא הולכים כאן ישר, יש כאן מחסום, אנחנו נעקוף את הגרעין הזה של הכפר. לאט לאט אנחנו כבר ניתקל בבתים ישנים יותר, ואז נגיע לגרעין עצמו של הכפר. כשנגיע לגרעין של הכפר נמצא את עצמנו עולים, כי הכפר בנוי על גבעה, מסביב לגבעה השטחים החקלאיים. נכון שלמי שיש שטח חקלאי בנקודה מסוימת, יכול וזכאי והרשות בידו, וגם אם אין לו רשות, אז הוא הולך ובונה בית כזה או אחר לעצמו או לילדים שלו בשטחים החקלאיים שלו. אבל המסה הגדולה של הכפר היא לא אל תוך השטחים החקלאיים, אלא היא לאורך דרך הגישה אל הכפר. אני חוזר ואני אומר, הרבה מאוד כפרים ביהודה ושומרון בצורה כזאת, אפשר לראות את התופעה הזאת גם בגליל, אם כי בגליל, פה זה התחיל מאז שאנחנו הגענו, 50 שנה ויותר, בגליל, זה כבר התחיל מאז הקמת המדינה, אולי כמה שנים אחרי הקמת המדינה, אז תנו לרכב רק לעבור. בואו נתקדם לפני שכל האוטובוסים פורקים, כי מגיעים עכשיו אוטובוסים מביתה. אוקיי, אחרי הקמת המדינה זה כבר 70 שנה, אבל כביש הוא רחב יותר. זהו, אז בואו נתקדם, הנקודה שנעצור זה ליד קבר כלב. אח שלך בגוש קטיף, פעם, אני מדבר עליך הרבה. אז מה התפקידו היום? אני בצבא. מה, מה בצבא? אתה לא צריך לדבר איתו עכשיו, לא צריך. לא איתו. לא, עיכבתי אותך, עיכבתי אותך. עזוב, נו. השעה עכשיו היא? 10:41 זה 10 דקות. 10:41 אנחנו זזים מפה. 10 דקות. Thank you.
בן יפונה. צריך לשים אלה ולאה, והיא, כל הקברים כאן מסביב, וגם הכיוון של הקברים. אנחנו ממשיכים עכשיו לראש הגבעה, תוך כדי, רק בואו נשים לב שהמבנה עצמו הוא מבנה ישן. המבנה הזה של האבנים, זה לא אותם אבנים שראינו בכניסה לכפר, אבנים כאלה של בתים חדשים. יש כאן בתים חדשים, אבל בין הבתים החדשים אפשר לראות גם את הבתים הישנים של הכפר, ואנחנו עולים למעלה על החלק הישן של הכפר, שם נמצא הציון. של יהושע בן נון. אבל מה לגבי הכפרים? איפה? הכי טוב שיצא לנו להיות ראשונים. אז עוד רגוע. תשובה למד. על שחרור. עוד ממלחמת השחרור, עוד לפני מלחמת השחרור. שאסור ללוות את הבן אדם, או את הקבוצה. זהו, אנחנו לבד. ציונים, גם זה וגם זה, נכון? ציון. מה זה אומר? שזה לא הקבר? ציון? אם אני אגיד לך עכשיו שזה לא הקבר, אתה תלך. לא. לכן אני אגיד לך... אני לא מבין שבתם יש לך חוזה עכשיו, ב-20 שנים הבאות, כל הכניסות, כל הזה. אז דרך, אבל אני לא יכולה לומר.
צלם. רוצה להיכנס לשזה עכשיו. תן לי רגע, תן לי רגע. יום יביע, יום לילה. אני אשמע תגיד איתי. משתולל, תאמין לי, לא מפסיק להשתולל. מחר אני בחברון? כן. באמצע אני ביאטה. היי. בחברון אני בתשע בבוקר. מי אתה ביאטה? עם החבר'ה של יאטה. מחמרה וכל האלה. אללה גבו אתה. סימריה, לאן אתה רוצה ללכת? לחדר עם הגולגלות. גלגולות? אה. יש שם גלגולות? שנתיים שמחת רבק, תבונו, ואחרי זה תיסע עד שבת, תגיע הבית. מגיד הגולגלות. אתם ישבו לכם פה עם החמור. אמיתי, בבקשה לשבת, לשבת, אנחנו עומדים בברכה פה. תגיד לי כל אחד 5 שקלים. יהיה לנו אוטובוס חזרה. כן, חברים, אז כמו שראינו בנקודה הראשונה שבה עצרנו, אני מתכוון לציון כלה בנפונה, מבנה, תוך המבנה מצבה, המסורת של 1,000 השנים האחרונות, לא יותר, מדברת על קבר כלה בנפונה. כאן למעלה בראש הגבעה יש מבנה הרבה פחות מרשים, אבל יש לו כמה נקודות מעניינות. קודם כל בפנים אין קבר. יש 3-4 קברים ערביים, מוסלמים, אבל קבר עתיק כמו שיש שם בקבר ההוא של כלה בנפונה אין כאן. זה אחד. הדבר השני היותר מעניין שיש פה ואין שם זה עץ גדול שצומח למעשה מתוך הקיר. או אם נרצה אפשר להציג את זה אחרת, עץ מעל המקום שאומרים ששם הקבר, והמבנה שנבנה צמוד לעץ בצורה כזאת שהעץ הוא מהאמצע. מעבר לזה, דרך אגב, ישנה כאן עוד נקודה שהיא לא קשורה לסיפור, אבל היא כן קשורה, וזה העץ הגדול הזה, למי שיש פנס טוב שיכול להאיר לשם. הנה, העץ הגדול הזה, שהנה, עכשיו אני מאיר על אחד הגזעים העתיקים יותר שלו, יש לו כמה מאות שנים, עץ גדול מאוד, הנוף גדול מאוד, אני לא יכול לחתום לכם אם זה מייש או שזה שזף, אבל זה משהו קרוב מאוד, והעץ הזה מקודש מאוד למוסלמים. עכשיו אני צריך לעשות סדר פה לכמה אנשים שמהם עלו השאלות וכתוצאה מכך גם לענות על שאלות אחרות שלא עלו, שעלו ודחיתי אותם עד שהגענו הנה. מישהי שאלה מה קורה כאן ביום יום? מה קורה כשאנחנו לא מגיעים הנה ואנחנו מתפללים על הקבר הזה ועל הקבר ההוא? מה קורה עם הקברים האלה לאורך כל השנה? והתשובה, נכון? והתשובה היא, אנחנו צריכים להבין איך האסלאם בנוי. האסלאם היא דת חדשה לשיטתם רק 1400 שנה. עכשיו נגיד 1440, משהו כזה, בתאריך של ההיג'רה, האסלאם כדת זה דבר שיצא לאוויר העולם ב-622 לספירה. זה אומר, כבר 622 שנה הייתה נצרות בגלובוס, שלא לדבר להבדיל על היהדות שקדמה לשתי הדתות האלה הרבה יותר, ואני בכלל לא שם את שלוש הדתות על אותו משקל. הבסיס של כל הסיפור הוא ספר הספרים הנצחי. הוא התנ"ך.
וממנו צומחת היהדות והיא מתפתחת איך שהיא מתפתחת. בשלב מסוים מתוך היהדות צומחים אנשים כאלה ואחרים שמהם אני עושה לעצמי את העבודה קלה, שמהם צומחת הנצרות. או בברית פשוטה, הנצרות נשענת בכל כוחה על היהדות. לא בכדי הנצרות באה ולוקחת איזה אמצע פסוק בירמיהו שמדבר על ברית חדשה, ואז היא באה ואומרת, אתם קיבלתם את התנ"ך, התנ"ך הוא הברית הישנה, אנחנו הנוצרים, אחרי שאתם לא הייתם בסדר ואלוהים קיים את מה שהוא הבטיח וזרק אתכם, אז הוא בחר בנו, זה כבר המצאה חדשה, בחר בנו הנוצרים ונתן לנו ברית חדשה. אבל הברית החדשה, מי שמציץ שם קצת, לא צריך אפילו להיכנס לעומק, מגלה שהיא נשענת כולה על התנ"ך. לא צריך לאכול אוכל כשר, עצם המשפט הזה אומר שיש באיזשהו מקום שם בתנ"ך או בתורה שמדובר על מאכלות אסורות וכו'. אז גם בדברים האלה ברור שזה נשען על היד. אני אזרוק לכם אפילו עוד נקודה. מגיעים הנוצרים ואז הם רוצים יום מנוחה במסגרת של שבעה ימים, אז מסתבר שהשבת תפוסה. למה? כי שבת קודשך באהבה וברצון התחלתנו, לא לגוי. ואז אין לנצרות ברירה והם הולכים שמאלה או ימינה ובוחרים להם את היום הראשון שלאחר השבת. יעברו עוד 600 שנה ופתאום יופיע מייסד האסלאם. מייסד האסלאם קודם כל בשלב הראשון פונה ליהודים, קודם כל מתפלל לכיוון ירושלים, קודם כל יום צום ולא חודש, מקביל פחות או יותר ליום כיפור. כשהיהודים לא מוכנים לקבל על עצמם, היהודים שם בערב, לא מוכנים לקבל על עצמם את החגיגים שלו, אז הוא לוקח את מה שהוא לקח מהיהדות ומרחיב את יום כיפור לחודש, את כיוון התפילה הוא משנה מירושלים למכה. אבל גם אצלו הדבר הבסיסי הוא הברית הישנה, עליה הברית החדשה, עליה הקוראן. וכל מה שיש בברית הישנה מקודש אצלנו, האנשים, המקומות, מקודש זה בעיה אצלנו, אבל מקובל עלינו. כל מה שיש בתנ"ך, בברית הישנה ובברית החדשה, מקובל, מקודש, האנשים, המקומות, אצל הנוצרים. וכל מה שיש גם בברית הישנה וגם בברית החדשה וגם בקוראן, מקודש אצל המוסלמים. לדוגמה, נבי עיסא. מי הוא נבי עיסא? ישו. נבי יחיא. מי הוא נבי יחיא? יוחנן המטביל, בן דוד שלו, לצורך העניין, שני יהודים. לפחות יוחנן המטביל כנראה ממשפחה של כהנים. הם מייחסים להם קדושה, המוסלמים. כי זה מופיע כבר בברית הישנה. עכשיו אני מגיע הנה. יהושע בן נון, כלב בן יפונה, ועוד כל מיני דמויות אחרות שמופיעות רק בברית הישנה, הווה אומר רק בתנ"ך, אומצו על ידי הנוצרים, ואחרי זה אומצו על ידי המוסלמים. ולכן כל המקומות האלה מקומות שמקודשים למוסלמים. הבעיה מתחילה, רבותיי, כשהעסק הופך להיות פוליטי. קבר יוסף הפך להיות מקום של הורדת ידיים, מקום של ויכוח פוליטי, אז כל הסיפור עבר משם. אתה הולך שתי סמטאות מקבר יוסף ואתה מדבר עם ערבי מוסלמי דובר אמת גם בלבבו וגם בפיו, ואז הוא בא ואומר לך את הדברים בצורה מאוד ברורה. זה קבר יוסף, יוסף נזכר אצלכם והוא קדוש לנו כי הוא נזכר בספר ההוא שהוא ספר שלך. ולכן מה שיש לנו כאן בכפר זה יש לנו קבר אחד שהערבים מייחסים לו קדושה, ולפעמים מגיעות הנה גם קבוצות נוצריות מאותה סיבה בדיוק,
וכמובן גם המוסלמים, הקבר ההוא מה שנקרא קבר קדה בן יפונה, פה למעלה קבר יהושע בן נון, ולמטה בהמשך הסמטה הזאת שמאלה. תאמינו לי שניסיתי וניסיתי וניסיתי וניסיתי, רוצים שנעבור לשם, ולא הצלחתי, ובשורה התחתונה קבר נון אבי יהושע, לשם אנחנו לא נכנסים. שנייה אחת, מה הידו? נעבור לצד כדי של העסק, אנחנו מושכים את כולם. אז בואו נעבור רגע לצד ההוא ואני אמשיך שם, לא נורא. ותודה לצה"ל ולמג"ב. עכשיו לשדה המוקשים. שדה המוקשים שואל את השאלות הקשות. ראינו וקראנו בהתחלה את הפסוקים על יהושע בן נון. יהושע בן נון נקבר במקום שנקרא תמנת, חטא, או חרס או סרח. זאת אומרת, המקום, יש לנו פחות או יותר את השם שלו, וכמובן מעבר לזה כלב ונון אבי יהושע, אנחנו בסימן שאלה. אז בואו נתחיל בקברו של יהושע בן נון. אם אני לוקח שם שיש בו שני רכיבים, כמו למשל גבע בנימין, או בית לחם כיחידה אחת, כרכיב אחד, יהודה, או בערבית מזרעה א-שרקיה, מה השם הפרטי של המקום? השם הראשון. בית לחם יהודה נקראת בית לחם, היא נקראת בית לחם יהודה כי? לא. גבע שבנחלת בנימין נקראת גבע בנימין כי יש מקום נוסף שנקרא גבע, יש הרבה מקומות נוספים שנקרא בערבית. לובן א-שרקיה, לובן המזרחית, נקראת כרך, כי יש עוד מקום שנקרא לובן במקום אחר. איך אומרים? וכן על זה הדרך. יהושע בן נון נקבר בתמנת חרס או תמנת סרח. זה אומר המקום שבו הוא נקבר נקרא תמנה. המקום שבו הוא נקבר נקרא תמנה. עזבו רגע את השאלה איפה זה, אבל קודם כל בואו נבין. המקום שנקבר יהושע בן נון נקרא תמנה, שנמצא באזור אולי של משפחת סרח. אני רואה בעיניים מה אתה מביא לנו את סרח. אתם אמרתם בת אשר, אני לא אמר. או שהעיר המרכזית באותו אזור היה עיר בשם חרס או חרס. אני אומר את זה כי יש לי גבע בנימין, המקום נקרא גבע, הוא נקרא בנימין על שם השבט, על שם האנשים, על שם המשפחה שהייתה באזור. אני מכיר בית לחם יהודה, שוב על שם המשפחה באזור, בית לחם הגלילית רק על שם האזור. המזרחית, המערבית, שרקיה, ערבייה, שמליה ודברים כאלה, ואנחנו מכירים את זה גם אצלנו, מתייחס לכיוונים. זאת אומרת, אם אני רוצה להיות שלם עם עצמי וכרגע להתעלם מכל מה שקורה כאן, וזה מרשים, אז אני צריך ללך לחפש קבר יהושע בן נון במקום שנקרא תמנה. רבותיי, במאה השלישית, במאה הרביעית, במאה החמישית לספירה, הווה אומר לפני 1,500 שנה, נוסעים, בעיקר נוצרים, כמעט ולא יהודים, זיהו את תמנת סרח, תמנת חרס, קברו של יהושע בן נון, רק יהושע בן נון, באזור נווה צוף. בנווה צוף יש חורבה גדולה נקראת חיר בתיבנה, מקובל שלמקום ההוא מתכוונים אותם אלה שמזהים את המקום באותו שלב.
אני מדבר לפני 1500 שנה. דרך אגב, דביר הרביב הולך לחפור שם, או כבר חופר שם. עצרו אותו. אז היועץ המשפטי לממשלה ממשיך, והוא עקבי, יאמר לזכותו. בצורה שדבר, דביר אביב יחפור שם, אם לא היום אז מחר, ואם לא מחר אז מחרתיים, ואם לא דביר אז נציג אחר של עם ישראל, באישור ואולי אפילו בהשתתפות היועץ המשפטי לממשלה, שזה דבר שמתחלף כידוע. נשארתי לויאלי. במקום ההוא שנקרא תמנע, זיהו בתקופה הביזנטית, אמרנו 1500 שנה, את קבר יהושע בן נון. יותר מזה, מול התל העתיק יש רצף של מערות קבורה, כמה מהן גדולות ומפוארות, אחת מהן מפוארת מאוד, ששם באים ואומרים, זה קבר יהושע בן נון. ובשקעים שבקיר, מעין קולומבריום, בשקעים שבקיר, מספרים הנושאים, מצאנו אפילו חתיכות של אבני צור, הם כנראה הנקרות צורים שבהם מעל יהושע את בני ישראל שנכנסו לארץ. האגדה, המסורות העממיות, יש להם את הדרך משלהם. להגיד לכם את האמת, זה הרבה יותר מקובל עליי אם אני הולך, כפי שראיתם עכשיו, בצורה קרה, בצורה שיטתית שמנתחת את השמות. למי שמתחבט בשאלה חרס או סרח, אין לי תשובה. אני מניח שגם לכתוב אין תשובה, כי במקום אחד הוא אומר כך, מקום אחר הוא עומד אחרת. ולמי שמתחבט בשאלה מה עושה או עושה סרח בת אשר, באזור ההוא, מאמר גדול, מאמר מפורט, מאמר לדעתי מרשים בצורה בלתי רגילה, של פרופסור אהרון דמסקי, על שבט אשר, שבשלב מסוים במהלך ההתנחלות, יושב לו כמו כולם בגלגל, ורק יותר מאוחר הוא מגיע לנחלה שלו, בין לבין הוא יושב בין בנימין לאפרים. ואז אנחנו מוצאים בין בנימין לאפרים שמות משפחה שמופיעים רק בבנימין, רק באפרים ורק באשר, כמו יפלט, שלש ובריאה. ואנחנו מוצאים שמות כמו תמנת חרס, אם אנחנו מזהים את זה שם, תמנת סרח דווקא, אבל ברזית, העיירה ברזית, אוניברסיטת ברזית, ברזית נזכרת בתנ"ך עם ו' ולא עם י', ברזית נזכרת בתנ"ך בתור צאצא של שבט אשר. אם שואלים אותי, מאמר מרתק בצורה בלתי רגילה, אני הלכתי עליו והוספתי כבר עוד צעד קדימה. כך שאם אנחנו הולכים בכיוון הזה, קברו של יהושע בן נון צריך להיות מקום שנקרא תמנע, האזור הוא חרס או סרח, ויש לחפש אותה כנראה באזור נווה צוב. איפה מופיע ברזית אשר? איך זה מתקשר? צאצאי אשר, אתה הלכת וחזרת. לא, הקשבתי הכל. איפה זה? צאצאי אשר. רשימת היחד של אשר. אתה רוצה? תוציא פה, תפתח דברי הימים אשר. אם אנחנו הולכים צעד קדימה, אנחנו מגלים דבר מדהים מאוד. בית המקדש חרב, רק עכשיו ציינו את זה בתשעה באב, בית המקדש חרב למניינם ב-70 לספירה. הווי אומר, לפני 2,000 שנה בערך, לא יצאנו לגלות. הרבה אנשים הלכו בשבי, יש הרבה סיפורים, גם במקורות שלנו, גם בחוץ. הרבה אנשים הלכו לשבי, אבל עם ישראל נשאר בארצו בלי מקדש, אפילו אם איסור להסתובב באזור ירושלים, אם כי קהל הקדישא דבירושלם נשארה בירושלים לפחות עוד 150 שנה אחרי החורבן. כשאני מדבר על קהל הקדישא דבירושלם, הכוונה היא לחבורת חכמים שתקנו כל מיני תקנות. 5 תקנות אנחנו לא כל כך מיישמים, אבל תקנה אחת כולנו מיישמים כל הזמן.
כל יום, וזה מי שסומך גאולה לתפילה, אינו ניזוק כל היום כולו. ברוך אתה השם גאל ישראל, ומיד אחרי זה 18, או עמידה, כן בקול, לא בקול, עונים אמן, לא עונים אמן, סומך גאולה לתפילה, זה אחת מהתקנות, מהשש תקנות, של קהל הקדישא בירושלים, שנשארה בירושלים 150 שנה אחרי שבית המקדש חרב. ובואו נלך עוד צעד, 200 לספירה, קרי 150 שנה אחרי חורבן הבית, רבי יהודה הנשיא עורך את המשנה, חותם את המשנה, חותם את המשנה זה לא חתימה וזהו, חותם את המשנה זה לעבור בית מדרש ובית מדרש, עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד, לקבץ את כל ההלכות, לדון בהם, להחליט מה נכנס פנימה למשנה ומה נשאר בחוץ ברייתא. כל המפעל הגדול הזה קורה בארץ ישראל, כשהארץ ישראל מלאה יהודים, בלי מקדש. יעברו עוד 200 שנה, חתימת הירושלמי, קיסריה, טבריה, ארץ ישראל מלאה ביהודים, עם תפוקה רוחנית אדירה, הפיוטים שאנחנו מכירים, זו התקופה הזאת. ולקינוח רבותיי, עוד 200 שנה עד שיגיעו המוסלמים מהמדבר, כל בתי הכנסת שאנחנו מכירים, רוב, אני לא מדבר בתי כנסת בימי הבית, בתי הכנסת עם רצפות הפסיפס, יהודים בארץ, עם יכולת, עם רצון להקים בית כנסת ולפאר אותו, ואם צריך לשפץ אותו פעם ופעמיים בשלוש. זאת אומרת, עוד 500 שנה אחרי חורבן הבית, יהודים נמצאים בארץ ישראל. ואז מגיעים המוסלמים, רבותיי, אני לא מדבר פוליטיקה, אני מדבר היסטוריה, מגיעים המוסלמים, מקים את ארץ ישראל מכת מוות. בשנה, במאה השנים הראשונות, עוד שולטים כאן בית אומיה, מותר ליהודים, מותר לנוצרים, כל מיני דברים. ארץ ישראל עומדת על שתי רגליה, סליחה, ברזת. אני לא מצאתי, מצאתי את הפסוק, אבל לא ברזת, לא כתוב ברזת, כתוב דברים אחרים. עוד שנייה אני אביא לך. תמצא את הפסוק שכתוב ברזת, אל תמצא פסוק אחר ותגיד ש... אמנע וישווה וישבי, זה? כן. דברי עמים. כן. 100 שנים ראשונות של האסלאם פה, 747 לספירה, 748, 749 רעידות אדמה, בצורות וכו' וכו', 750 לספירה, מהפכה בתוך העולם המוסלמי, והעולם המוסלמי עוזב את דמשק כעיר בירה, עובר לבגדד, כל האזור הזה לא מעניין את המוסלמים בכלל, ולמעשה אנחנו כמעט, נשארו פה אנשים, נשארו פה מעט, נשארו גם יהודים, מעט מאוד. ואז מגיעים הנוצרים הצלבנים. כשהנוצרים הצלבנים נמצאים פה 1099 עד 1291 בערך, או בקיצור מ-1100 עד 1300, קוראים כל מיני דברים, וכל מיני מסורות, מקומות, אנשים, תופעות, כל מיני דברים שאנחנו מכירים לפני בוא הצלבנים משתנים לחלוטין. אחת הדוגמאות היא הדוגמה הזאת שאנחנו נמצאת פה. מרגע שהצלבנים מגיעים הנה, 1180 לספירה, רבי פתחיה מרגנשבורג ואחריו עוד שורה של אנשים, לא מדברים על קבר יהושע בן נון שם בתמנע או בתיבנה או באזור ההוא, אלא מדברים על קבר יהושע בן נון בכפר שנקרא חרס, כפל חרס, ולפי איך שהם מתארים, איפה הם באים ולאן הם הולכים, הם מדברים על המקום הזה. והם מוסיפים, לפעמים רק עוד קבר אחד, לפעמים שני קברים, כלב ונפונה, שהולך מיהושע בן נון תמיד, ונון אביו של יהושע. זאת אומרת, אם אנחנו לוקחים, ואני חושב דרך אגב שכך צריך לעבוד לגבי כל קבר וקבר, נא לא לבוא ולהגיד, בוודאי לא בסימן קריאה, זה קבר שייך, מצד אחד. מצד שני, אל תאמינו לכל שלט. השלט אומר מה שאומר, השלט אומר מה שאומרת מסורת עממית של הנושאים ב-X השנים האחרונות, מתאים לפסוקים, לא מתאים לפסוקים, אם אנחנו מדברים על דמויות מקראיות.
חברים, אם היינו הולכים לפי הגמרא, אף אחד מאיתנו לא היה משתתח על קברו של רב שמעון בר יוחאי במירון. כי לפי הגמרא הוא קבור במקום אחר, באזור צפת, אבל באקברה. אבל המסורת העממית יש לה את הציר שלה, במקרה הזה, הבבלי הוא בבלי, זה הגמרא, והמדרש הוא מדרש ארץ ישראלי. זאת אומרת, כל הסיפור הזה של קברי קדמונים או קברי קדושים, אני מדבר אצלנו, לא מדבר אצל הערבים והנוצרים, אני מדבר אצלנו, הוא נושא שאי אפשר לפתור אותו בקבר שייח. אני חוזר חזרה הנה. במאה הרביעית לספירה, המאה החמישית לספירה, אנחנו מוצאים את ההצבעה של הנושאים, לא יהודים, על קבר יהושע ורק יהושע באזור של נווה צוף, עוברות על ארץ ישראל ועל עם ישראל מהפוכות, תהפוכות כאלה ואחרות, ומאמצע התקופה הצלבנית ואילך אנחנו מדברים על קבר יהושע בן נון ועוד שניים כאן. עכשיו חברים, הכפר השכן נקרא חרס, ייתכן מאוד שהמקום הזה שאנחנו נמצאים בו עכשיו, עזבו רגע שבפי הערבים הוא נקרא כיפל חרס, ייתכן מאוד שזה תמנע שנמצאת ליד חרס, 3 קילומטר מהכפר חרס, אלא שהשם הקדום תמנע לא ישתמר בשום וריאציה, לא בעברית ולא במסורות ולא בשיבוש כזה או אחר אצל הערבים, וצריך לחפש את קבר יהושע בן נון באמת כאן. דרך אגב, גבול נחלתו, סימני שאלה. סימן שאלה אחד, זה נון אביו של יהושע. אני לא מצליח להבין, חיפשתי הרבה, אם מישהו ימצא אני אודה לו, במזח האביו של יהושע, בשונה מאבותיהם של רבים וטובים שנזכרים בתורה, כולל יפונה, אביו של כלב בן יפונה, שלא שמענו שום דבר על הקבר שלהם, ופתאום אנחנו מוצאים כאן 1,000 שנה, נכון זה נקרא מאוחר, אבל זה בכל זאת 1,000 שנה, מישהו בא לפני 1,000 שנה והצביע נקודה מסוימת, אמר זה הקבר של נון, אבי יהושע. למה אני לא מוצא אף אחד כזה שמצביע על קברו של יפונה, אביו של כלב בן יפונה, או של מישהו אחר? אבל המסורת העממית 1,000 השנים האחרונות מתגלגלת בצורה כזו שהיא מזהה שם את קבר נון, ולמי שכבר עולה השאלה אני חוסך לו, הגזרה שלא להיכנס לארץ הייתה על מבין 20 שנה ועד 60 שנה. זאת אומרת, מי שהיה אז בזמן הגזרה בין למעלה מ-60 או למטה מ-20, עליו לא חלה הגזרה של למות במדבר, אלא הוא נכנס לארץ, או שהוא מת בחטאו, אבל לא בגזרה שהדור ההוא שמת. כך שיכול להיות שנון אבי יהושע זכה והאריך ימים והגיע ונקבר פה ליד יהושע. אולי, סתם ככה נקודה מעניינת, אם יהושע בן נון הוא המשרת של משה, זה אומר שהוא צעיר ממשה בדור, הוא לא? נער לא ימיש. בשני דורות, נער אם הוא נער ולא רק משרת. אבל מי שמסתכל ברשימה, יהושע בן נון, 5, 6, 7, 8 דורות מאפרים או מיוסף, כשמשה רבנו כמה דורות הוא מלוי. הפער הוא עצום, אז ייתכן מאוד שגם האבא היה עדיין צעיר, האריך ימים נכנס הארץ. כלב בן יפונה. כלב בן יפונה, חברים, הקושייה, התירוץ הוא ברור. אמרת יהושע בן נון, אמרת כלב בן יפונה. העניין הוא מאוד פשוט, הם הולכים יחד גם במרגלים, גם אחרי זה בארץ, גם בקבלת הנחלות, הכל טוב ויפה. אבל כלב בן יפונה היה נשיא שבט יהודה, ההיגיון אומר שהוא ייקבר בנחלת יהודה. כלב בן יפונה קיבל אישית את חברון העיר. לא העיר, את מגרשיה, עיר כהנים, עיר מקלט, עיר לוויים, בסדר. ההיגיון אומר שהוא יקבור שם ולא מצאנו שם שום קבר או שום מקום שמציינים את קברו, אלא רק פה. וכאן אני רוצה לסיים
בשני דברים. עזבו איפה הם קבורים. עזבו איפה הם קבורים. מה אנחנו לומדים מיהושע בן נון? מה אנחנו לומדים מכלב בן יפונה? הייתי פה לפני כמה שנים, אני כבר לא זוכר, כי הקורונה הזאת מבלבלת הכל, בהדלקת נרות של הצבא וההתיישבות וכו' וכו', בקבר יהושע בן נון. והדלקנו נרות, והיינו בקבר פה, והיינו בקבר שם, לא רק בקבר יהושע, ואני דיברתי כמה מילים. אז אמרתי שהרב שטיינמן, כולם היו בהלם, התיישבות, צבא, אתה בכל זאת סרוג, איפה הבאת לנו את הרב שטיינמן? למה, נעמי שמר טובה יותר? הרב שטיינמן אומר על חנוכה שזה חג של יחידים. זה חג של יחידים. זאת אומרת, קבוצה גדולה אומרת אנחנו לא יכולים ואנחנו הולכים להיות מתייוונים. קבוצה גדולה אחרת אומרת אנחנו לא יכולים ואנחנו בורחים למדבר. קבוצה אחרת ככה, קבוצה אחרת ככה. יש אחד שבא ואומר אני נשאר נאמן למסורת אבותיי ואני הולך ונלחם, ובעקבותיו רבותיי כולנו, זה בכלל לא משנה לאן התגלגלנו בתפוצות ישראל וחזרנו חזרה, וזה בכלל לא משנה כמה מצוות אנחנו מקיימים וכולי, כולנו מדליקים נרות. למה? כי היה אחד, ובעקבותיו. אני נמצא פה, אני לא יכול שלא להזכיר את הרב שטיינמן מן הזה ולהמשיך עוד צעד ולדבר על יהושע בן נון ועל כלב בן יפונה, שכל אחד מהם הוא אחד. מי שמסתכל שם בפרשה מגלה, יהושע בן נון זה דבר אחד, כלב בן יפונה זה דבר אחר, הם מקבלים את אותו שכר, אבל כל אחד עומד אחרת, וכל אחד עומד אחד לבד מול כל העשרה. זה חג של יחידים, זה יהושע בן נון. אם אני חוזר למה שאמרתי בהתחלה, הרב אלוף במילואים, יהושע בן נון, אחרי שהוא גומר להיות וכו' וכו', הוא הולך לסדר את הספסלים. עד כאן נקודה אחת, נקודה אחרונה. עזבו איפה הם קבורים, נו. אבל אני אספר סיפור. אחת הפעמים שנכנסנו הנה, אני לא יודע כמה היו פה היום בכניסה הזאת, אבל אז היה כמות אדירה, דרך אגב לפני כמה חודשים היו פה 10,000 איש, זה פשוט לא יאומן המספר הזה. אבל אנחנו נמצאים שם בהתחלה איפה שעצרנו, וניגש אליי יהודי חשוב שכבר הלך לעולמו, היה רם במרכז, הרב בני אייזנר. מי שהכיר אותו הרוויח, מי שלא הכיר אותו והכיר רק את הבן שלו, מכיר רק את הבן שלו, גם הרוויח. מי ששמע רק את השם של הבן שלו, גם הרוויח וכו'. והוא לוקח אותי הצידה והוא אומר לי, ז'אבו, תגיד לי, יהושע בן נון קבור פה? נגיד שכן, ונגיד שאבא שלו, כלב בן יפונה, קבור פה. אני אומר לו, רבני, שאלה חזקה, שאלה טובה, הנושה בה. לא אמרתי לו, הנושה בה. אנחנו עוד שאני נשאר אחרונים פה, אתה ואני. אחרונים על הרכס. חברים, תכירו את הבחור, הוא האיש הרע שעושה את העבודה הטובה. או הוא האיש הטוב, שמפעם לפעם צריך אבל בכל מקום אחד כזה. חצי דקה. אני אומר לו, רבני, השאלה שאלה חזקה, שאלה טובה, אנחנו ניתן עליה תשובה מחר, או אצלי בבית עם הספרים והמפות וכו', או אצלך בישיבה מתחת לפלורסנט, נשב ונדון בשאלה. הערב, הלילה, הם קבורים פה ולו בגלל כל הציבור שהגיע. ואין סתירה בין שתי התשובות. זכותם, איפה שהם קבורים, תגן עליהם. אמן, אמן. רבותיי, זה ז'אבו ארליך, אחד והיחיד. תודה רבה.
אני רוצה להגיד פה תודות לכמה אנשים, אחת תיירות שרון, מלכת וחיילה, ממש תודה. חיילה, שכה פסוק מצפון לגעת. את יודעת כמה דברים לא אמרתי פה? כן. את יודעת כמה דברים לא אמרתי? המון.